מי האחרון שיפקיע שער לנבחרת? צוק אתה. כן. נו. רמז הוא אדם מאוד קרוב אליך. מה? מאוד קרוב אליך. אה, אני מת. די בריב. באיזה מקום מדורג בניון בסייני השערים של הנבחרת? בסייני השערים? שערים. נכון, זה האוויר ראשון. נכון. נו, איפה בניון? הסתכלת על הטבלה, תנחש. הוא מלך ההופעות. שלישי, מה? ביחד עם זה, המשיך, אתם לא יודעים. כמה גולים הוא נתן, אתה יודע? 24. בדקת עכשיו. שיחת לו יד? גדול. מי תיקח אליפות בארץ? אה, זה אסור, אסור.